Bunny spill. One, two, three, four, five, six, look, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, so we done? תן לי נשיקה. מה לא? עידן, לא יפה. אני אביא לך את השעון אם תביאי נשיקה. כן. אוקיי. אוקיי. עכשיו אתה רוצה... לא, עבדתי עליך, אני אביא לך את השעון. כן. טוב, סתם כך. יאללה, עכשיו תגיד ביי ביי. ביי ביי. מוחים. תגיד ביי. ביי.